טוב, כדי ליצור קהל שהיו מעורבים בפייסבוק, בדף העסקי שלנו, מה שצריך לעשות זה להיכנס למנהל המודעות. בתוך מנהל המודעות יש פה עוד פעם ללחוץ עליו מצד ימין למעלה. מי שזה לא מופיע לו כאן, פשוט ללחוץ על כל הכלים, ואז מתחת לנכסים יש קהלים. עושים על קהלים, עושים ליצור קהל חדש, בוחרים קהל מטעם אישית, בוחרים מעורבות בפייסבוק, מתוך האפשרויות האלה בוחרים בדף, בוחרים את הדף שאנחנו רוצים ליצור לו את הדף העסקי שלנו. את זה משאירים, פה משאירים אותם שנה או מי שרוצה פחות. מכניסים שם של הקהל, עושים צורך קהל, בעצם כל מי שהיה מעורב בדף וכל מי שיהיה מעורב בדף ייכנס לקהל. אחרי זה אנחנו נראה מה אנחנו עושים עם הקהל הזה, כדאי לעשות אותו תמיד שיהיה.